פשוט הרב אייל, הרב אושר, הרב בן דוד, קהל קדוש, יקר, עצום ורב. אנחנו אמנם בתשעת הימים, אבל אני היום בביטחון עצום בגאולה. פשוט ביטחון עצום בגאולה. בביטחון עצום שאנחנו הולכים לנצח פה את כל הרעים. את איראן, את חיזבאללה, את החמאס, את כל אלה. איך אני יודע? אני מציע לכם, כדי לראות את התמונה, לעלות לגובה 40 אלף רגל. יש סיפור כזה. לא זוכר, מי זה בדיוק הסופר שכתב, אבל... לראות את העולם מלמעלה. אגב, מי שהיה אלוף בלראות את העולם מלמעלה, היה הארי הקדוש. אם אתה רוצה להבין את כל תורת הארי ברגל אחד, כמו ההוא שבא לי לידי זקן, איך? לומדים את כל תורת הארי על רגל אחת? יעלו עבר אתכם שרים. זה לא למעלה. ועשה אתכם כפן השרים ואביא אתכם עליי, משם אתה רואה את הכל. משם הכל נראה כמו שהארי ראה. זה כמו שכתוב על משה רבנו, שביום האחרון של חייו, לוקח אותו הקדוש ברוך הוא להר נבו. מה זה הר נבו? אמרו המקובלים, נון בו. כל החיים שלו היה ממתת שער הבינה, ושברגע האחרון פורסים לו, פותחים לו את המסך, לראות את שער החמישים, שאומרים שזה יותר מכולם, והוא קולט את כל המציאות עד היום האחרון. פתאום הוא רואה את המבט מלמעלה, כמו שראה אברהם, שכשהוא לוקח את אברהם, כתוב ויוצא אותו החוצה, מוציא אותו מחוץ לחלל של עולם, מראה לו את כל ה... אתם רוצים להגיע לשם? כן. אתם רוצים להסתכל על המבט הזה? כן. אז אני אתן לכם, לא עד כדי כך, אני לא זה. למה לא? אני אשתדל, תעזרו לי, נעשה מאמץ. אבל משהו קטן, אפשרות להמריא, אתם רוצים? באים איתי? כן? יאללה. אז אני נתחיל, לא הולך ישר ב-40 אלף רגל, נתחיל ב-1,000 רגל. יש, אם יש לכם תנ"ך ביד, אגב, מי שהיה אלוף בלהסתכל על כל המציאות, זה הנביאים. ואחד מאלה שדיברו בעיקר לדורנו זה ישעיהו, ובטיחו פרק י' א'. פרק י' א' ישעיהו זה פרק ממש מיוחד. אבל הפרק הזה מתחיל בסוף י', כן? פרק שמדבר, אם אתם לך נראה, תראו, פסוק אף ד' בי'. לכן כה אמר אדוני אלוהים צבאות, אל תראה עמי יושב בציון מאשור, בשבט יקקה. ומתהו יישא עליך בדרך מצרים, אל תפחדו מאלה בצפון, מאלה בדרום, כן? כי עוד מעט מזער וקלה זעם ואפי על תבליטם. והקדוש ברוך הוא מכה אותם, יש פה תיאור ארוך. ואני רוצה לרגע לעבור לפרק, לפסוק למד ג', חשוב מאוד. הנה האדון אדוני צבאות, מסעף פוערה במערצה. מה פירוש מסעף פוערה במערצה? אלה המפוארים, כן? אלה הכי מפוארים. יש לה, יש לקדוש ברוך הוא כלי שנקרא מערצה, תחזרו. מערצה. מערצה, יש לו כלי שנקרא מערצה, הוא מסעף פוערה במערצה. ומה יקרה? רמי הקומה דורים, והגבוהים, לא שומע? עוד פעם. השפלו, וניקף סבכי היער בברזל, והלבנון באדיר ייפול. יש פה תיאור מורכב, כמו שאתם קוראים, על כל האנשים הנפוחים מעצמם, כן? אני לא יודע אם ראיתם, אתם הדור הצעיר פה, בני הישיבה,
אבל אנחנו פה עם, עם הזקנים השחורים והלבנים, זכינו לראות. אני זוכר שראיתי את זה לפני 32 שנה. זה, אני לא יכול לשכוח את זה. לא יכול לשכוח את, את התמונה. איך מפילים את הפסל, את האנדרטה, לא פסל, האנדרטה של לנין, שהייתה בכיכר האדומה במוסקבה. 30 מטר גובה. לא שהוא באמת היה 30 מטר גובה לנין, כן? גם לא 3 מטר גובה. לא יודע כמה היה גובה, אני מניח פחות מ-2 מטר. אבל לא משנה, בשביל הפוזה, 30 מטר עשו אותו. עם פנים כמו אלוהים, לפחות ככה, כסף, עומד שם בכיכר האדומה, זה לב מוסקבה, הייתי שם. זה מדהים. אתה רואה איך בכל כל ברית המועצות, 15 מדינות, אימפריה עולמית, כולנו ראינו איך היא קרסה ברגע. מעצמה שאימה לעשות מלחמת גוג ומגוג כזה עולמית. פתאום, ברגע אחד קרסה, וכל האלילים האלה מסרף פוערה במערצה. זה היה. אני רוצה לספר לכם, מהבת ככה, מלמעלה, אם תסתכלו רק 110 שנים אחורה. 110 שנים אחורה. לפני 110 שנים, זה לא הרבה, נכון? בהיסטוריה האנושית זה כלום, מה זה? רגע, רגע והפוך, חיים ברצונו. לפני 110 שנים, רוב העולם היה תחת דיקטטורים כאלה. פה באזור שלט הסולטן, מהט קראו לו, אני חושב. הוא שלט על כל, מה זה, אימפריה טורקית? הייתה אימפריה ענקית. אנחנו היינו חלק קטן מהאימפריה הטורקית, סוריה, זה, ירדן, עיראק. זה היה אימפריה. ברוסיה, הצאר, הצאר זה היה עריץ. אנחנו מכירים מהסיפור שהיה חוטף ילדים יהודים. אבל היה עריץ כל שנה בכיכר האדומה, אותה כיכר האדומה מפורסמת, היו החיילים שלו, הרוסים, מוכיחים לכולם את הגבורה ואת האומץ, וצועדים לתוך האש נשרפים חיים, מרצון. אתם רואים מי אני? אנשים מקריבים את החיים שלהם בשבילי. טורף. ובסין, הקיסר, שהוא היה בטוח שהוא אלוהים, מינימום. וביפן, הירואיטו, גם הוא חשב שהוא אלוהים. עולם שאנשים מנופחים מעצמם, חבל על הזמן. אירופה, דרום אמריקה, חונטות, כל מיני גנרלים. חיים חיי פאר, כמו קימל ג'ונג כזה. ומדכאים את העם שלהם. והסימן הכר לכולם, אתם יודעים מה הוא? וכל המנופחים האלה? אנטישמיות. מה לקים אין זונג ולאנטישמיות? מה, איפה אתה ראית פעם אף של יהודי? אתה יודע מה האורך שלו בכלל. יושב לקים אין זונג, זה השריט מהעריצים האלה. שונא ישראל בטירוף. למה? מה יש לך עם ישראל? מה אכפת לך מישראל? מה אתה מדפיס, אין לאוכל אנשים שלך, אתה מדפיס את הפרוטוקולים של זקני ציון בתרגום לקוריאה. בשביל מה? זה תמיד הולך ביחד. כל העריצים האלה תמיד הולך ביחד. למה אני מספר לכם את זה היום? תגיד, כבוד הרב, עזוב, אנחנו עכשיו, תשעת הימים וזה. כי ברגע זה שאנחנו מדברים אתכם עכשיו, ממש ברגע זה, התהליך שהתחיל אז, ממשיך עכשיו. כי הצער נפל. והמדינה הקומוניסטית שקמה בעקבותיו גם נפלה. לא שפוטין זה מות המשיח, אבל זה הרבה יותר מנומס מאשר המפלגה הקומוניסטית, והם היו הרבה יותר מנומסים מהצאר, כן? והשלטון הטורקי נפל. לא שארדואן הוא קוסטי שלי, אבל זה הרבה יותר טוב ממה שהיה קודם. אתם יודעים איזה עריצות הייתה שם, אצל הטורקים.
ובסין, לא שי קוראים לו, שי לונג, משהו כזה. המנהיג של סין הוא בדיוק פסגת חלומותיי. אבל איפה הוא, איפה הקיסרים העריצים שהיו שם בסין, איזה אכזרים הם היו. יפן, וואה, ארץ האכזריות העולמי. כל הרמי הגדועים, רמי הקומה גדועים והגבוהים השפלו, כל המנופחים האלה. ועכשיו זה קורה בוונצואלה, ברגע זה. וונצואלה הייתה מדינה אוהדת ישראל. עלה שמה הוגו צ'אבס, שם רשעים ברכב. דמוקרטיה, שוויון, אחווה, קדמה, קומוניזם. הבן אדם מת מסרטן, עם הון של למעלה מ-50 מיליארד דולר. המסכן לא יכל לנצל אותו, כי הוא היה חולה סרטן. הרכיב בבנק, העם שלו תת-תזונה. אחת המדינות העשירות ביותר בעולם בנפט, זה ונצואלה. עריץ, מיום שהוא עלה, הפך להיות אנטישמי. יש לו אפילו בית חולים על שמו בטורמוס איה. טורמוס איה פה ברשות, כן? הוא בנה בית חולים. הוא איש החסד, כן? עכשיו היה בחירות בוונצואלה. הסגן שלו, מדורו, נפל, אבל הם לא מכירים בבחירות. הם החליטו שבכל אופן ימשיך מאומות. ועכשיו בוונצואלה יש לכם הזדמנות לראות את מה ש... התנבא ישעיהו בפרק ב', חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו? הגמרא אומרת, במה נחשבו? כולכם מכירים את הגמרא? אל תעשה אותו אלוהים! אל תעשה אותו במה! והאלילים כליל יחלוף! זה הנבואות של ישעיהו בפרק ב', הנבואות על הגאולה, שכל הדיקטטורים האלה יפלו! והם נופלים, הנה עכשיו זה קורה ברגע זה. לא יודע אם לומר פה הלל עם כלי נגינה, הרב. מה אתה אומר, הרב, זה לכאורה, אתה רואה את הנבואות מתגשמות. ואני רוצה לספר לכם איזשהו סיפור, ספר שקראתי לפני 40 שנה, קראתי אותו פעם אחת, אני זוכר אותו כמו עכשיו. למה לפני 40 שנה אני מספר לכם? 40 שנה זה לפני שנפלה רוסיה הקומוניסטית. היה סופר אחד אמריקאי, קראו לו ארך פרום. אמריקאי? לא יודע. הוא כתב משהו, אני חייב לספר לכם אותו, כי היא פשוט עשה לי מהפכה. בתקופה שבו שלטה רוסיה הקומוניסטית על מאות מיליונים, חשבתי, יש איזה עריץ, השתלט על בני אדם. הוא כתב ספר נקרא מנוס מחופש. הוא אומר, אתם חושבים שהדיקטטור משתלט על ההמונים, בגלל שהוא עריץ? טעות. הדיקטטור משתלט על ההמונים כי הם רוצים שמישהו יכתיב להם את החיים. זה בעיניי מהפכה. זאת אומרת, מי מכתיב את הדיקטטור? זה חידוש מהפכני. ברגע שהעם לא רוצה, הדיקטטורה קורסת. כשאני קראתי את זה, הייתי בקצת ספקות על הדברים האלה, אבל לא עברו הרבה שנים, והעם הרוסי החליט שהוא לא רוצה את הדיקטטורה, והיא נפלה בלי עירייה אחת. כשהעם החליט שהוא לא רוצה, אין דיקטטורה. זה מה שקורה עכשיו בוונצואלה. העם החליט שהוא לא רוצה, אין דיקטטורה. זה שיש עריצות בעולם. מצרים, פרעה שולט. למה פרעה שולט? כי העם רוצה את זה. אם העם לא ירצה, לכן הם נענשים. לכן אנשי אבימלך נענשים. כי מה הם אשמים שאבימלך הוא עריץ? גוזל נשים מתחת בעליהם. זה כל מלך עריץ, כל משרתיו רשעים. זה העם רוצה. מה זאת אומרת רוצה? כל עד הוא... מתי העם רוצה? מתי העם לא רוצה? אני ממש מציע לכם לקרוא את פרק י"א וישעיהו. כל הפרק הזה מספר ואומר איך
אני אפנה אתכם, זה הפרק שמדבר על מלך המשיח, כן? התופעות העולמיות שיהיו בזמן ימות המשיח. ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה, ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. קודם כל, העולם מתמלא חוכמה ויראת השם. והעולם מתמלא במשפט, זה פסוק ג' וד', נכון? היי, ו', זה הפסוק שמדבר על השלב ביניים, שעדיין יש רשעים בעולם, אבל הם לא יכולים להזיק לצדיקים. כך מסביר הרמב״ם וגר זאב עם כבש, כמשל, שיש עדיין רשעים בעולם, אבל הם מנועים מלהרע, כן? אבל אני רוצה להפנות אתכם בעיקר לפסוק ת', למה לא יראו ולא ישחיתו? למה העולם והרשעה כולה כאשן תכלה? למה הרשעות, למה האכזריות, למה הניצול, למה משפטי העוול יכלו מן העולם? למה? כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמים לים יחסים. כשהעולם מתמלא תודעת השם, תודעת נוכחות השם בעולם, אז הרוע מתפוגג והולך לו. אז לא יראה ולא ישחיתו. כשאתה רואה את חמאס מראה ומשחית, כשאתה רואה את החיזבאללה מראה ומשחית, כשאתה רואה את אסד מראה ומשחית לעם שלו, החמאס מראה ומשחית לעם שלו יותר משהו מראה ומשחית לנו. החיזבאללה מראה ומשחית לעם שלו יותר משהו מראה לנו. האיראנים משחיתים לעם שלהם יותר משהו מראים לנו. כי הם לא מכירים בדעת השם. הפתרון לכל הרוע הזה, לכל העריצות הזאת, לכל הרודנים האלה, זה לדעת את השם. הוכחה, פרעה בעצמה. הוא אומר, לא ידעתי את השם, לכן אני אקרא לכם את הצורה, ואת זה לא אשלח. אבל אם אתה יודע את השם, אם אני יודע את השם, אז אתה צלם אלוקים, איך אני יכול לעבוד אותך בפרך? זאת אומרת, אתה מפתח לתיקון כל הרע העולמי, זה התובנה, יש השם בקרבנו. זאת המחלה שהביאה את חטא המרגלים וכל חורבנות בית המקדש למיניהם, והתרופה לכולם, זה התובנה הזאת, שזה בדיוק פעולת מלאך המשיח. נאמר את זה בצורה חריפה, זה בדיוק פעולת הישיבה. זה בדיוק פעולת בחורי הישיבה. זה בדיוק השיעורים שאתם מקבלים פה. זה בדיוק השיעורים שאתם צריכים ללמד הלאה. זאת המודעות הזאת, שמלאה הארץ דעה את השם, אם אלה לא יראה ולא ישחיתו. ואנחנו בתוך התהליך. נולדתם תלמידים יקרים ואהובים לתוך התהליך, אתם בתוך התהליך, זה קורה. זה קורה, אנחנו קוראים, זה קורה. פרסתי לפניכם מפה של 110 שנים האחרונות, שזה חצי, זה יותר מחצי הגלובוס. והיא מתקדמת. הנה, אנחנו נמצאים היום, ברגע זה, באירוע שזה מתקדם. עוד צעד זה מתקדם. מה, אלוקים ילך אחורה? אלוקים יעשה חצי עבודה? ברור שלא. אז אנחנו יודעים מה יקרה עם איראן, שזה עוד שלטון עריצות. אנחנו כבר רואים מה קורה עם השלטון של אסד, שזה שלטון עריצות. איך הרגליים של הכיסא שלו כבר מתנדנדות לגמרי. זה היה עריץ, איזה עריץ זה היה? עריץ שבעריצים. שלטון העריצות שלו נחלש. הוא עוד לא נפל, הוא עדיין נמצא, מחזיקים אותו עם כל מיני קביים. אבל זה שלטון העריצות שהולך ונחלש בעולם. כי התהליך של הנה האדון אדוני צבאות מסעף פוערה במערצה ורמי הקומה הגדועים והגבוהים השפלו. כל המציאות הזאת של
העריצים, הרודנים, הרשעים, המנצלים, שבאופן טבעי גם שונאי ישראל, כי אנחנו בדיוק הפוך מזה. אנחנו בדור שבו היטלר וכל הרשע שלו נפל וקרס. אנחנו בדור שזה קורה. וצריכים לפקוח את העיניים ולהסתכל על התהליך הענק הזה. ולראות שאנחנו בתוך הרכבת הנוסעת. סינואר לא יכול לעצור אותה. נסראללה לא יכול לעצור אותה. אין לו כוח לעצור את הרכבת, אין לשניהם ביחד את הכוח לעצור את הרכבות הדהירות. גם חמינאי לא יכול לעצור אותה. לא מכיר מי יכול לעצור אותה. אי אפשר לעצור אותה. אבל המנוע של כל התהליך הזה, זה ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. זה מה שעשה הארי הקדוש. מה הארי הקדוש עשה? איך הארי הקדוש הביא גאולה לעולם? עם חץ וקשת? חרבי וקשתי? איך הוא הביא גאולה לעולם? איך הוא משיח בן יוסף? איך הוא משיח השם? הוא לימד את כל עם ישראל, מלמד, לא רק לימד כבר מאות שנים, מלמד עם ישראל, רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. וכשמלאה הארץ דעה את השם, אז לא ירא ולא ישחיתו. וזה התהליך שאנחנו חיים בתוכו. אתם רואים מה שאני אומר או שאני מדבר על האוויר? רואים מאוד. הרב אושר אומר רואים מאוד. מי מסכים איתו? רואים מאוד, אבל המכירה היא נחשב... רואים מאוד, אבל, כן. מה אבל? אם נוחתים מהבנת. כן. יש הרבה דברים קטנים. אם בן אדם סתם, יהודים הקטנים, קוטה חדשות, לא מדברים איתו מתהליכים ארוכים. מדברים איתו ממלא מלא רגעים קטנים נוכחים. שהם תמיד יש בהם איזה אלמנט של... שלא רואים שם את השם, לא מזהים שם. מסתרת פניך הייתי מבט. והשאלה היא, מה היחס לכל ה... כאילו... האימפריה של הצאר נפלה, אבל כמה מחיר שילמו על השנים שהיא הייתה, וכמה זמן לקח עד שהיא נפלה, וכמה יהודים חיו בצאר אין סופי עד שהיא... איך מתייחסים לדברים גם לניואנסים הקטנים תוך כדי תנועה, הרב מלכה שואל, אם אנחנו יכולים להישאר ב-40 אלף רגל, אנחנו יכולים לרדת קצת למטה. אז אני חושב, לא, זה ברור שצריך... לרדת, או שלא אמרו, אמורים להישאר... לא, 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 עברה... לא, אני חושב ש... גם אברהם, אחרי שהוא היה בגובה 40 אלף רגל, הוא ירד לתוך העול של שרה, והוא רואה שעדיין יצחק לא נולד. נכון? הוא בבסה. יצחק לא נולד עדיין, אין ילדים. הוא רואה את הצער של שרה בעיניים, ושל אדם. אבל הוא יודע שזה יהיה. כשהוא יודע שיהיה, הוא צוחק כמו רבי עקיבא. זה לא שהוא מתעלם מהמציאות. הוא מתפלל, הוא מחכה, הוא עושה כל השתדלות שיהיה לו, שיוולד המשך לעם ישראל. אבל הוא, אחרי שהוא ראה את התמונה הגדולה, הוא מבין את התהליך, והוא לא חושב ש... העולם הולך לקטסטרופה של משבר האקלים. העולם הולך לטוב. אז הוא לא שהוא, הוא אומר, אוקיי, אז אני אשכב על נרגילה ואני אשכב על המיטה וישן נרגילה. ממש לא. הוא פועל, הוא עושה, הוא קורא בשם השם, הוא וכולי, עם כל המחירים שהוא משלם. אני חושב שגם אנחנו ככה. אני חושב שאנחנו כאן, כולנו במדינה הזאת, כולל הארי שבא לצפת, שלא היה פה כלום. כולל רבי יוסף קארו, הוא בא מתוך אמונה שזה התהליך. כל מי שעלה לארץ, לפני עלייה ראשונה ואחרי עלייה ראשונה, זה מה שהוא האמין, הוא האמין שזה התהליך, ולכן הוא בא לפה מתוך אמונה גדולה, שיש פה אלוקים, אלוקים הוא מלך העולם, השם המלך, השם ימלוך לעולם ועד. הוא מנהל את העניינים, ולכן הוא נכנסים מדיכאון בגלל שהוא רואה שועלים בקודש הקודשים. גם אנחנו. לא מתעלמים מכל הכאבים, ודאי שלא מתעלמים מכל הכאבים. אבל... זה לא שתי ערוצים מקבילים. זה יצא...
אפשר, אני חושב שככל שאנחנו יותר נהיה במקום הגבוה הזה, אז פחות, פחות כאבים יהיו. הסבל ימעט. זה סיפור שאתם מרגלים. יש להם אפשרות לראות את התהליך, האדיר והגדול של יציאת מצרים, שזה אביב העולם כולו, ולצאת בשמחה ולהיכנס לארץ ישראל, ואז נחסכים 40 שנות סבל, ו-40 שנות תשעה באב. אפשר לחסוך אותם. אם אדם מסתכל במבט הנכון, אז הוא חוסך את כל הצער והסבל. אבל אם אדם לא מסתכל במבט הנכון, אז הוא מביא לעצמו אסונות, כך היה בגוש קטיף, כך היה בגירוש ספרד. גירוש ספרד, אנשים, במקום להבין את הקריאה האלוקית, לבוא לארץ ישראל, הם ממשיכים להסתובב להם בין אמסטרדם לפורטוגל, למרוקו, לטורקיה. לא מסתכלים במבט הנכון. אם אנחנו מסתכלים במבט הנכון, אז אנחנו פועלים כמו שהארי פעל, כמו שרבי יוסף קארו פעל. הם פעלו, הם הבינו מה קורה. רבי יוסף קארו מקבל גילוי אלוקי, מבין מה קורה. הוא עולה לארץ ישראל, מחולל גאולה. התובנה היא זאת שמחוללת את הגאולה. אם אתה נשאר, אם אדם מסתכל בערוץ 12, אין ספק, הפתרון היחידי זה לקחת כדור ודפוק כדור בראש. כל היום לשמוע את המרגלים, הם מספרים כמה רע, כמה גרוע, כמה הולך להיות נורא, וכמה... נכנס לתוך הבונקר, ואלוקים הלך לישון. או שהוא כבר התעייף, או שהוא כבר זקן, כנראה. זה האמירה של הערוצים האלה. זה האמירה שאסור, לפי דעתי, אסור לחתית לשמוע אותם. אסור לחתית. כל הפרשה מלאה מלא תיראו, מלא תירא מהם, אל תרצו, אל תשבור את עצמך, אל תשבור את עצמך מלשמוע את המרגלים האלה. אנחנו יודעים שמרגלים זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור עכשווי. אסור לנו להיכנס לאווירה הזאת, צריכים להיכנס לאווירה של משה, למקום של משה. יראה לעבדך פועלך והדרכה על ביניהם, וינועם השם אלוקנו עלינו. ברגע שיראה לעבדך פועלך, אתה מבין מה שהקדוש ברוך הוא עושה? יש לך וינועם. סייעתא דשמיא אדירה. ואני חושב שכל אלה שיצאו להילחם בשמחת תורה, יצאו מתוך המקום הזה. וכל אלה שנלחמים שם כבר 10 חודשים, נלחמים מתוך המקום הזה. כל מי שעלה לארץ עלה מתוך המקום הזה. כל מי שישב את הארץ, ישב בתוך המקום. כל מי שישב את הביצות ואת השממה, פה בצפת ובחולה ובכל מקום, זה מתוך האמונה הזאת. בין אם היה לו כיפה, בין אם לא היה לו כיפה. אני חושב שזה, המבט הזה הוא מבט חובה לכולנו. הוא לא רק מבט חובה לקלוט אותו לעצמנו, אלא גם מבט חובה לומר אותו. לחיות אותו, לשנן אותו, ללמוד את הפרק הזה פעם ופעמיים וכל יום, ולמעשה זה כל התפילה שלנו, זה התפילה, זה המבט הזה. הרב דיבר על העריצות ועל העולם החופשי, בהרגשה לזכורה שלי, ארצות הברית שהיא מדינה חופשית ונקבלת עריצות, ואפילו קוראת בשם השם, הם אוהבים את עם ישראל. מהווה אתגר לא פחות גדול מהעריצות, כן, מאיראן וכן. אבל איראן, לפחות אנחנו יודעים שהם אויבים. ארצות הברית זה החיבוק של עשיו, בין השקר ובין שחר. זאת אומרת, איך צריך להתייחס לתהליכים שקורים שם וביחס אליהם? התהליכים שקוראים ארצות הברית, זה מזכירים את התהליכים שקראו לבבל. כשהקדוש ברוך הוא ממנה את ירמיהו להיות נביא, הוא אומר לו, נבוכדנצר עבדי. 3 פעמים הוא קורא לו עבדי. למה? הוא מבצע שליחות אלוקית. הוא אומר, יש שליחות אלוקית שנבוכדנצר מבצע, כואבת, לא כואבת, הוא מבצע אותה. והוא אומר לו, בעוד 70 שנה אני מחסל אותו. נכון? זה הנבואות בירמיהו, סוף ירמיהו. יש לכל המלאכים האלה תפקיד, כן? תפקיד זמני, חשוב מאוד, לכן צריכים לכבד אותם, תעלה בעיד נסגיד לה, נכון? אבל בסוף זה תפקיד זמני שאנחנו יודעים שהוא קיים לזמנו. ארצות הברית עשתה את התפקיד שלה. כנראה שעכשיו היא כבר, כמו שזה נראה, מסיים את תפקידה. וכנראה שהתפקיד, מה שארצות הברית מילאה, עובר לידיים שלך, כבוד הרב. שלך ושל תלמידים שלך. היא הייתה מנהיגה את העולם החופשי. היום היא כבר לא מסוגלת להנהיג את העולם החופשי. היא לא מסוגלת לעצור את החוטים שמשתלטים על נתיב סחר עולמי. לא מסוגלת. הכי פשוט שבעולם. שדודי הים, משתלטים, אתה לא יכול לעצור את... זה לא מוסרי שאני אעצור את שדודי הים. מי אמר שהם יותר, שאני יותר טוב מהם, אולי הם צודקים. כל הפרוגרסיבי, כל הפרוגרס.
מה, אתה יכול לשפוט אותו? לא? והוא, דיכאו אותו משך על כמה שנים, אז החותים עכשיו צומחים ועושים פעולה חיובית. לא מסוגלים, הם התבלבלו לגמרי. כן, זה סימן של ממלכה שקרסה. בסדר, היה אשור איננה, הייתה בבל איננה, הייתה מצרים איננה, הייתה אמריקה. כנראה איננה. אבל זה לא איננה שלך, איננה שמעבירים לך, אדוני, את זה. אתה אמור להיות עכשיו מנהיג העולם החופשי. ישראל היום הפכה להיות מנהיגת העולם החופשי. ומי שלא הבין את זה, צריך להסתכל על, על הנאום של, נתניהו בפני הקונגרס האמריקאי. זה משוגע לראות את זה. איך הם לא מצליחים לשבת. והם כל הזמן מראים לו, יותר נכון, מראים לך, אדוני הרב אושר. מראים לרב אייל ולרב מלכה ולכל הרבנים פה. הם מראים לתורה הזאת שמסוגלת להילחם ברוע. הם מבינים את זה. אני לא בטוח שפה כולם הבינו את זה. הבנתם את זה? למה זה כל כך ברור לך? מה? למה זה כל כך ברור לך ש... מה ברור לי ש... זה נראה מאוד מלאכותי כזה, מאוד לא... מי שאמר להם לקום ולמחוא כפיים. הם עצמם לא ידעו שהם יעשו את זה. הם... אלה אנשים בני 60 מסכנים, אנחנו ראיתם, ריחמתי עליהם, מה שהם... הם לא תכננו, אבל הם לא היו יכולים. אתה חושב שהם היו יכולים, הם היו קמים, הם לא היו יכולים, הם פשוט בא מלאך והקים אותם כמו שהקים את, איך קוראים לו, מואב, מלך מואב. הוא לא יכול, דבר השם לי אליך. הם לא יכולים לשבת, הם מבינים. מישהו פה מוביל את העולם, הם מבינים, אז הם קמים לכבודו. אדוני, קמים לכבודך. לכבוד התורה שלך. שהיא באה לידי ביטוי בתלמידים שלך ובכל ובתלמידים של כל עולם התורה שנלחמים ברוע. איך ציטט את זה אחד הסנטורים האמריקאים? תמצית הרוע העולמי, נמצאת בעזה. תמצית הרוע העולמי. תמצית האור העולמי נלחם בתמצית הרוע העולמי. והעולם רואה. העולם רואה. עכשיו יש מאומות באנגליה על אותו מאבק. סוף סוף קיבלו אומץ להילחם מול הרוע העולמי. בא זה מוסלמי אחד, שוחט שלוש ילדות, קורבן פסח. ואז השלטון הליברלי פרוגרסיבי אומר, לא, לא מוסלמי בדיוק. נכון, אמא שלו מרואנדה, אבל הוא לא בדיוק. ננסה לטייח. ומכניסים לכלא מי שכותב משהו נגד המוסלמים. ממש. טרלול. אבל העולם קם. מתקומם. אנשים מתקוממים. כי יש מישהו שמרים את הדגל, וזה אנחנו, זה תפקידנו. ואם מישהו זה לא ברור לו, אז כנראה שזה הסיבה לתשעה באב. מי שרוצה למחוק את תשעה באב, שירים את הדגל. אתם רוצים למחוק את תשעה באב? אתם רוצים לצום את תשעה באב? לא. אתם רוצים פה ניגונים, הללים ניגונים, אתם רוצים פה? כן. אז אתם, פה? פה, בבית המקדש. בבית המקדש, גם פה, גם פה וגם פה. גם פה, גם בבית המקדש. אתם רוצים באמת? מאוד. זה מה שצריך לעשות. להבין שהיום ההגה נמצא למחירה. ארצות הברית אמרה, אני כבר, זהו, מיציתי את תפקידי, עשיתי אותה יפה מאוד, תודה רבה, קחו את ההגה. אתם יכולים לקחת את ההגה? אתם מוכנים לקחת את ההגה? הרב, שמעת משהו? אתם מוכנים לקחת את ההגה? אתם יכולים לקחת את האחריות? כן! יאללה, קדימה. זה האירוע, אף אחד פה לא ביים פה כלום. אף אחד לא עשה את זה, את ההצגה. זה האירוע, האירוע האמיתי, הכי אותנטי שיש. כדאי שנכיר את המציאות, ולא נחשוב כמו חגבים. שתהל תחשוב כמו חגב. אל תחשוב כמו חגב. תפקידך היום, להעיר את העולם, אני אתן לך דוגמה, אתה רוצה לחשוב כמו בגדול? שמע, אירופה והעולם המערבי בבעיה נוראה. יש שם משבר ערכי מטורף, שבעקבותיו הם לא יולדים ילדים. כמה אחים אתם במשפחה? תשעה. תשעה אחים במשפחה.
זאת אומרת, ההורים שלך כן מבינים את, את הפתרון, נכון? לא שומע? כן. לא שמעתי? כן. עוד פעם? כן. כן. או. אתה מכיר את הסוד. אני מצפה ממך שאתה תנסח את הנוסחה הזאת שהייתה אצלך במשפחה. שגדלת איתה, שנשמת אותה, שאכלת אותה עם הדייסה שהייתה בן 2.5. שלמדת אותו פה בישיבה. ותהפוך אותה לספר, הדרכה לאירופה. תמכור אותו תמורת עסקה של 10 מיליארד דולר כל שנה למשך 10 שנים. להציל את אירופה מידי הקריסה הערכית המטורפת שלהם. מה דעתך? זה אנגלית קודם. מה? זה אנגלית קודם. עזוב את האנגלית. יש היום גרוג דרייס, טרנס. זה הקטע הקטן. האנגלית. זה היצר הרע שאומר לך, לא, אני לא יכול כי לא למדתי אנגלית. זה שטות, מארץ השטויות. קודם כל תכתוב אותו בעברית, תהיה במקום הנפשי הזה. יש לי את האוצר שאירופה מחפשת ואין לה. גדלתי איתו. שאלת אברהם, יגיד לך. אברהם אומר, ונברכו בך כל משפחות האדמה. מה זה בית המקדש? מה זה הבית השלישי? ונערו עליו כל הגויים, ואלוהים יורה למדרכה ולך באורחותיו. אז מה, יבנה בית המקדש, נעשה שם הלל עם כלי נגינה, נגיד, זה לא תפקידנו. טוב, לא עדיף לעזור לעצמנו לפני ש... אני לא אמרתי עדיף, לא עדיף. זה, אז אתה לא רוצה בית מקדש. אני רוצה בית מקדש. רוצה? אני פשוט אומר, זה קרה אחרי שאלנו בית מקדש. אני שואל אותך שאלה, אחרי ש... כך, איך בונים את בית המקדש? בונים אותו בלב שלך, אחי. אם יהיה בית מקדש, ואתה תגיד, זה לא תפקידי, אז נחריב אותו, חלילה. היום תתחיל, היום תבנה אותו. בלב שלך. מה? מה זה? לא ריאלי. בית מקדש לא ריאלי. לא בית מקדש. לעזור לאירופה זה לא ריאלי. בסוף זה יבשת אנטישמי, שרק רוצה לדעור. לא ריאלי. אז בית מקדש לא ריאלי. אבל זאת אומרת שבית מקדש לא ריאלי, אז ישעיהו לא ריאלי, ירמיהו לא ריאלי, משה לא ריאלי. איך בונים? מי שבור? אתה רוצה, אחי, אם אתה רוצה בית מקדש, תעשה סוויץ', אל תגיד אני שבור. עם כל אבי יקום וחרי יתנסה. היום, מה ברור, מה זה? לא, אני לא אומר לך, אני אומר לך, קודם כל בנפש שלך תבנה את המקום הזה. כי זה תפקיד בית מקדש. להביא אור לכל האנושות. אז תשלם להם את השנאה הזאת. כשאתה תבוא להציל אותם, כשהם יטבעו במים, ואתה תוציא להם, תוציא אותם מהים, אז הם ישקו לך את כף היד, כמו שכולם, נערו לשלמה המלך. אבל כשאתה יכול להציל אותם ולא מציל אותם, אז לאיך לא ישנאו אותך? המפתח להצלם שלו נמצא לידיים שלך. הם לא מכירים בזה שהם צריכים הצלם. אתה לא מכיר בזה. הם לא מכירים בזה. אתה מכיר בזה? או, התחלנו. אם אתה מכיר בזה, שהפתרון של העולם נמצא בידיים שלך, אז קדימה, לך איתו, תרים דגל. הרים בכוח כולך, מבשרת ירושלים, הרים מעל תיראי. קח את הכוח הזה ותתחליף על איתו. זה יפתוח את הבעות שלך בארץ. אני שלא מבינים מה אנחנו עושים בעולם, אתה עם גזן. אתה לא עם גזן, אתה הפתרון של העולם. אז אני לא גזן. אם אתה אומר, אני עם נבחר, למה ככה כי בא לי, הוא לא אתה גזן. אבל אם אני הפתרון, אם אתה הפתרון של העולם, אתה הפתרון של האנושות, כולם ישקו לך את כפות הרגליים, הפעם הארץ השתחוו לך. אבל אתה תכיר בזה. אל תחשוב כמו חגב. תחשוב כמו בן אברהם, יצחק ויעקב.
פשרה, כן. המפשר הלאומי. כן. לאהוב איזה אוקראינים באוקראינה ולהגיד בשביל לא אני אעשה את הכל, נהיה לי קצת רגע גבוהה מאוד. כן. כן. לדעת שהוא רוצה שכל העולם כזה, זה יותר קל. נכון. לא, ברגע... אם השם מוריד עליך את האחריות, אז קודם כל ככה, כמו שאנחנו גם לא מכירים, כל כך משהו. אני אתרגם את מה שאומר הרב גלזר. הוא אומר, אלוקים ברא אותנו בשביל זה. הוא ברא אותך, ה-DNA שלך הוא כזה. תכיר בזה קודם כל. תכיר, אני אומר, ברגע שתכיר בזה, אתה לא תחכה לשון המעורר שיעיר אותך, אתה תעיר אותו... ברגע שאתה תכיר בזה ותהיה מלא במודעות הזאת, אז לא השון המעורר יעיר אותך, אתה תעיר את השחר. כיוון שיש לך למה לקום בבוקר. אתה תמיד גודל התפקיד שיש לך. אתה לא תעזוב את הגמרא גם כשאתה ישן בלילה, תישן עם הגמרא צמוד. כי אתה תרצה כל הזמן להיות דבק בגמרא להבין איך עושים את זה, איך אני עושה את זה. איך אני עושה את זה, נפתח בבא קמא, איך אני פותח את זה, תלמד ישעיהו, איך אני לומד את זה, תלמד זוהר. תלמד רב צדוק, תלמד שפת אמת, הם מסבירים איך עושים את זה. אתה לרגע לא תעזוב את התורה, לא תוך, כמו דוד המלך כזה. לא יכול לישון. מרוב שהוא רוצה, הוא חייב, הוא מבין ששם זה, זה, זה צינור החמצן של העולם. זה השלום לשמאלנים, כך עושים שלום לשמאלנים. שמאלנים אומרים לך, אתה... מה השמאלנים אומרים, אשכם וערב? זה מדינה חסרת תוחלת, בוא נהיה ככל העמים. ברגע שהם הבינו מה התפקיד שלנו, אז הם כולם יתהפכו להיות הכי ימנים שבעולם. הם לא מבינים את תפקידנו, כי אתה לא אומר מה תפקידך. אם אנחנו נהיה מודעים, אנחנו לא נחשוב כמו חגבים, נבין מה תפקידנו, אז הם יצטרפו. יש פרקטיקה, תכתוב ספר, פרקטיקה. תקים מכון מחקר, איך עושים את זה פרקטית? איך עושים את זה? לא, אני אומר לך תקציב של 10 מיליארד בשנה, במשך 6 שנים. שלח לי שאומר לך, זה כסף קטן. בשביל להציל את אירופה זה כסף קטן. 10 מיליארד, 100 מיליארד, מה זה? בתקציב של הבשת? כלום. עם תקציב כזה, תכין תוכנית עבודה. תתחיל בלב, אחי, תתחיל במודעות שלך. הפרקטיקה, סליחה שאני אומר לך, זה מוצר מדף. תביא לפה כמה סוציולוגים, כמה זה, תביא אותם שיעורים אצל הרב אייל. תתחילו לכתוב פרקטיקה, אני אלטש אותה, אני אכתוב ספר, תוך שנה, שנתיים, אכתוב ספר. אבל זה לא מתחיל שם בכלל, זה הפרקטיקה. זה מתחיל במודעות שלך. מודעות התפקיד שהקדוש ברוך הוא שם עלינו. ואתה לא נותן כוחות לבצע אותו. וחטא המרגלים זה להגיד, לא, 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 אלוקים, טעית. אנחנו חגבים. זה חטא המרגלים, זה תשעה באב. למה אנשים מתרגלים לצום כבר? למה תשעת הימים עכשיו? כי אנחנו עדיין באמירה לאלוקים, אלוקים, אתה לא מכיר אותנו טוב, אנחנו חגבים. אם היית מכיר אותי, לא היית סומך עליי. זה אחרי אתם רגלים, נכון? אז הגיע הזמן לענווה, להגיד אלוקים, אם אלוקים בחר בנו ואמר לנו, זה תפקידכם, אז כנראה שאנחנו מסוגלים. וכנראה שהעולם מסוגל. זהו, אחיי ורעיי, המתכון להפיכת תשעה באב ליום ששון ושמחה. אם אתם רוצים, קדימה, בידכם הדבר. כל טוב. בהצלחה.
חזק ובור.